כמעט שנה עברה מאז שהיא מתה בטרם עת מקוקטייל שכלל הרבה אלכוהול, נטייה להרס עצמי וגם חוסר מזל. בתל אביב נערך ערב מחווה לזכרה, אותו הובילו נינטה, יברן דנקר ואפרת גוש. את הערב ארגנה עמותת לב אוהב שמסייעת לילדים בעלי צרכים מיוחדים. למען המטרה החשובה הזו, האקסים טייב ודנקר היו אפילו מוכנים לשלב כוחות. הנה. מופע המחווה לאימי ויינאוס כלל לא רק ביצועים ללהיטים הגדולים, אלא גם ממש למראה הייחודי שלה. במסגרת אירוע התרמה לעמותת לב אוהב שחוגגת 15 שנים, עלו לבמה בין היתר נינט טייב, בוגרי דה וויס גיא ויהל, סיוון תלמור ולירן דנינו שביצעו קאברים לשירים של ויינאוס. איזה אישה, איזה קול, איזה טקסטים. יש מחווה לאימי ויינאוס היום. אמרתי שהם כבר משווים בינינו, אז אני אלך עם זה עד הסוף. נקודות דמיון כן יש ביניכן, בעינייך? וודקה? נהיה לך השוואה? מבחינות מסוימות, כן מאוד כמובן. האמנים הופיעו בהתנדבות במטרה להנציח את הזמרת החד פעמית שהלכה לעולמה לפני פחות משנה. היה בה משהו מאוד נקי, עם כל הבלגן. הקול הזה שיש לה זה משהו ש... שייך לזמרות של פעם. נראה לי פשוט שזה לב כל כך חשוף ורגיש שאנחנו בכלל לא מכירים, כאילו. אני חושבת שהיא הייתה פשוט מאוד תאורה, וזה מה שהרג אותה בסוף. הידיעה על מותה ביולי האחרון תפסה את נינט במהלך הקלטות לאלבום הבינלאומי שלה באולפני מוטור מיוזיום שבליברפול. אני זוכרת שהיינו ברחוב, זה היום שבת, ופשוט שמענו איזה איש שלדעתי, בהתחלה חשבתי שהוא שתה קצת יותר מדי, אבל מסתבר שלא. הוא פשוט הסתובב ברחוב, הוא אמר, "Amy Winehouse is dead." אחר כך ממש הגעת למיקרופון שלה, נכון? במסגרת בדיקת המיקרופונים שעשיתי, כדי למצוא את הסאונד הכי טוב, אז שרתי גם על מיקרופון שהיא שרה עליו, כן. נינט פגשה מאחורי הקלעים את האקס רן דנקר. אז צריכה לפגוש את נינט. אחלה. ממש. דנקר נולד בשם חליל, כשהיה בכיתה ב' שינה אותו לרן, ולאחרונה פורסם שהחליט להוסיף אותו כשם אמצעי. אני לא יודעת אם הוא חזר להיות חליל, אבל כן, חליל זה השם חליל יוסף. אני יכולה לגלות פה סוד, שהוא לא יערוג אותו. איזשהו סיכוי לשיתוף פעולה מקצועי ביניכם בעתיד? יהיה, אני משער שיהיה פעם, כן, אולי עוד 10 שנים ששנינו נתבשל, אם נהיה פה בעזרת השם. מותה הטרגי של הזמרת הקנה לה אוטומטית את כרטיס הכניסה אל המועדון המפוקפק של יוצרים ברוכי כישרון שהסמים והאלכוהול הכניעו אותם בגיל 27. מה מושך בעינייך כל כך במוזיקאים לאלכוהול, לסמים? אני אגיד לך מה, יש משהו ביצירה שאתה צריך לפעמים להיות במקומות מאוד קיצוניים, ואנחנו נמשכים לקיצון, למפחיד, למסוכן, לאג'יות. יש בחיים של אומנים הרבה עליות וירידות מאוד קיצוניות, וסמים לפעמים באים לאזן את זה דווקא, או להשלים את זה. את עושה כדי להירגע לפני שאת עולה לבמה? שותה. אני שותה איזה כוסית וויסקי, שנושמת, וזהו. פקט איזה צ'ייסר שניים ועולה לבמה. את אחד מהשירים באלבום טייב מקדישה לחברי המועדון המפורסם ושרה 27 שנים הספיקו לי. למזלנו היא כבר בת 29. עוד שאמרת לי לפני כמה שבועות שיש משהו במוות שמאוד מסקרן אותך, ומבחינתך זה משהו שהוא משחרר דווקא. נכון. אני לא יודע כאילו עד שאני אמות, אבל לא, אני אשלח לך מברק משם. And if my daddy thinks I'm fine, he tries to make me go to the beach.